אני סיפרתי שאני איחרתי בגלל שעשיתי ביקור חולים. אני מסוג של איזה מסיבה כזאת של איזה יהודי יקר מאוד עבר בן תורה, ואני מספר להם למה, בכל אופן, על חשבונם איחרתי. אני עדיין מנסה להסביר למה איחרתי. שימו לב טוב, אני עדיין, 12:30, אני עדיין מסביר למה איחרתי. אז אני מספר על אותו אדמור שהלך, מכיר את זה, עשה ליל הסדר לאיזה אלמנה, ואז הוא בא לבית. הוא לא רבי, סליחה ששואלים אותך. זה חסד? על חשבון מי? על חשבון הגב שלנו? אמר להם הרבי, אני אספר לכם סיפור. הייתי צעיר, שנים. תגיד את זה שאין קשר בין היד לאפל הרדיו, זה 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 זה. מה אמרתי? שנים. והתייתם אחד מהבחורי ישיבה אצלנו בישיבה. הוא אומר, חזוני שהגיע לנחם, ותפס אותי, ככה סבר אדמור, ועוד שני חברים, ואמר, אתם האבא שלו. ואתם מחתנים אותו, שהוא מגיע לגיל 18-19, אתם אוספים כספים, ואתם שיגיע אבות, תקראו לה חזוני, תקראו לה, אני בא לבות. חזוני איש. טוב, קראו לך חזון איש, באמת היה וורט, חבר'ה תותחים, האדמור עושה את הסיבובים וזה, השיגו כספים, אבל אדם חייב בא לחתונה אחי עם הליקופטר, חבל על הזמן. בקיצור, באמת הייתה חתונה של הסברות, הליקופטר, דעת האמא של הקלה עם אקסל בחופה, באמת היה חבל על הזמן. היה טוב. אבל בוורט, לפני אקסל, בוורט, הם באו לקרוא לך חזון איש, אמר להם, קראו לך ודרה, ביום ראשון יהיה וורט. אמר, אין בעיה, תבואו ביום ראשון, תקראו לי. הם באו לחזוניש, וראו את החזוניש ודבר עם שני זקנים. הוא אומר להם ככה, אז תרשמו, 800 בריסטולים, 400 מסמרים, 500 נעצים. עכשיו החבר'ה שם אומרים, מה, אני פתח הכל בשקל לחזוניש, מה קורה פה? תגידי, מה קורה? כבודו לא רואה, הוא לא חש פתאום, מה קורה כאן? מה יש כאן? והחזוני זה בדיוק דקות, תשימו לב, כשאתם שמים את המסמר כאן, אל תשימו את הדקות, שימו אותו יותר עכשיו וכולי, תשימו, תכניס את זה, דבור. איי, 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 מה, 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 הוא אומר, אחרי 40 דקות שהחזוני שדיבר איתם, החזוני שבא איתנו, ואז החזוני שאמר, רבו ישראל, רבו ישראל, למה הולכים לאט? צריכים לרוץ, מחכים לנו, מחכים לנו בוורט, זה תור הציבור, מהר לרוץ. שבא שם אחד היה קשה לרוץ. הוא לא נושא, והחזוני שטס. אמר לו, כבודו, סליחה ששואל אותך. הוא כולה צד שתי צעדים, כן? סליחה, אתה אומר להזדרז? אתה אומר להזדרז? אתה 40 דקות התעכבת עם ה... ואז החזון איש אמר להם, אמר לנו ככה בספר אדמו"ר, תור בחור. מה אמר לנו חזון איש? שהאמת, שזה לא יקום מה שהתעכבתי. אלה שני מבוגרים שנשארו ערירים, שניהם מהשואה, לבד, מכל המשפחה שלהם. והם רוצים עכשיו להשתקם בארץ ולהקים איזה חנות, ואני עוזר להם להקים את החנות הזאת, אני אומר להם מה לעשות. אמר להם החזוני שהאמת היא שכל עם ישראל היה צריך להיות אצלם בבית לעזור להם, וכל אלה שמחכים בוורט, אז אני שליח של כולם, זה לא נקרא שאני מעכב, אני כאן השליח של כל עם ישראל. אמר להם האדמו"ר לאשתו, האמת שהאלמנה הזאת, כל העיר צריכה להיות כאן לעשות על הסדר. אני השליח של כל העיר לעשות כאן, כולכם הייתם צריכים לבוא איתי לעשות האלמנה על הסדר. אני לא מעכב אתכם, וזה לא חסד על חשבון אחר, כי כולנו מחויבים, כולנו מחויבים לעזור לאותה אלמנה. אז גם אני, הקטן, האדמו"ר. עשיתי, באמת, אני מרגיש שעשיתי מצווה גדולה, אני מרגיש, מה זה, אני מרגיש, כיבדתי את התורה, יהודי שמתפתל בייסורים, וזכיתי לכבד אותו, לכן רבו ישראל, זה לא שנקרא שציינתי אתכם, ובגלל זה איחרתי. שנזכה בעזרת השם כולנו רק שמחות, ישועות והצלחות. רבי נחניה בקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לצעקות ישראל, לפיכך רבן, בשנה במכות, מה אתה מדבר? לפיכך רבן, תראי המצווה, רבו ישראל, רבו ישראל, מה מדברים היום, מה מדברים היום? מי יכול להגיד לי מה אני מדבר?